ויקרא פרק א'. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. ושחט את בן הבקר לפני אדוני, והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב, אשר פתח אוהל מועד. והפשיט את העולה, וניתח אותה לנתחיה, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, וערכו עצים על האש, וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר, על העצים אשר על האש, אשר על המזבח. וקרבו וכרעיו ירחץ במים, והקטיר הכהן את הכל המזבחה, עולה אישי ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצאן קורבנו, מן הכסבים, או מן העזים לעולה, זכר תמים יקריבנו. ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני אדוני, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב. וניתח אותו לנתחיו, ואת ראשו ואת פדרו, וערך הכהן אותם על העצים אשר על האש, אשר על המזבח. והקרב והקרעיים ירחץ במים, והקריב הכהן את הכל, והקטיר המזבחה, עולהו אישי ריח ניחוח לאדוני. ואם מן העוף עולה קורבנו לאדוני, והקריב מן התורים או מן בני היונה את קורבנו, והקריבו הכהן אל המזבח, ומלק את ראשו, והקטיר המזבחה, ונמצא דמו על קיר המזבח, והסיר את מוראתו בנוצתה, והשליך אותה אצל המזבח קדמה אל מקום הדשן, ושיסע אותו בכנפיו לא יבדיל, והקטיר אותו הכהן המזבחה על העצים אשר על האש, עולהו אישי ריח ניחוח לאדוני. פרק ב'. ונפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני, סולת יהיה קורבנו, ויצק עליה שמן, ונתן עליה לבונה, והביאה אל בני אהרון הכהנים, וקמץ משם מלוא קומצו, מסולתה ומשמנה, על כל לבונתה, והקריב הכהן את הזכרתה, המזבחה, אישי ריח ניחוח לאדוני, והנותרת מן המנחה, לאהרון ולבניו קודש קדשים מאישי אדוני. וכי תקריב קורבן מנחה מאפי תנור, סולת חלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן. ואם מנחה על המחבת קורבנך, סולת בלולה ושמן מצה תהיה. פתות אותה פיתים, ויצקת עליה שמן, מנחה היא. ואם מנחת מרחשת קורבנך, סולת בשמן תעשה. והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה לאדוני, והקריבה אל הכהן, והגישה אל המזבח. והרים הכהן מן המנחה את אסכרתה, והקטיר המזבחה אישי ריח ניחוח לאדוני. והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו קודש קדשים מאישי אדוני. כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישי לאדוני. קורבן ראשית תקריבו אותם לאדוני, ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך
על כל קורבנך תקריב מלח. ואם תקריב מנחת ביכורים לאדוני, אביב כלוי באש גרש כרמל, תקריב את מנחת ביכוריך, ונתת עליה שמן, ושמת עליה לבונה, מנחה היא. והקטיר הכהן את השכרתה, מגרשה ומשמנה, על כל לבונתה, אישה לאדוני. פרק ג' ואם זבח של עמים קורבנו, אם מן הבקר הוא מקריב, אם זכר אם נקבה, תמים יקריבנו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש קורבנו, ושחתו פתח אוהל מועד, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם על המזבח סביב. והקריב מזבח השלמים אישה לאדוני, את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו אותו בני אהרון המזבחה על העולה, אשר על העצים, אשר על האש, אישה ריח ניחוח לאדוני. ואם מן הצון קורבנו, לזבח של עמים לאדוני, זכר או נקבה תמים יקריבנו, אם כסף הוא מקריב את קורבנו, והקריב אותו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש קורבנו, ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב. והקריב מזבח השלמים אישה לאדוני חלבו העליה תמימה לעומת העצה יסירנה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירו הכהן המזבחה לחם אישה לאדוני. ואם עז קורבנו והקריבו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראשו, ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, והקריב ממנו קורבנו אישה לאדוני את החלב המכסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטירם הכהן המזבחה לחם אישה לריח ניחוח, כל חלב לאדוני, חוקת עולם לדורותיכם, בכל מושבותיכם, כל חלב וכל דם לא תאכלו. פרק ד' וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, נפש כי תחטא בשגגה מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשינה, ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים, לאדוני לחטאת, והביא את הפר אל פתח האוהל מועד, לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש הפר, ושחט את הפר לפני אדוני. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, והביא אותו אל אוהל מועד. וטבל הכהן את אצבעו בדם, והיזה מן הדם שבע פעמים לפני אדוני, את פני פרוכת הקודש. ונתן הכהן מן הדם על קרנות מזבח, כתורת הסמים לפני אדוני, אשר באוהל מועד, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולה, אשר פתח אוהל מועד. ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו, את החלב המכסה על הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. כאשר יורם משור זבח השלמים,
והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת עור הפר ואת כל בשרו על ראשו ועל קרעיו וקרבו ופרשו. והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, אל שפך הדשן, ושרף אותו על עצים באש, על שפך הדשן נשרף. ואם כל עדת ישראל ישגו, ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אחת מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה ואשמו, ונודעה החטאת אשר חטאו עליה, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו לפני אוהל מועד, ושמחו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר לפני אדוני, ושחט את הפר לפני אדוני. והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד, וטבל הכהן אצבעו מן הדם, והיזה שבע פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת, ומן הדם ייתן על קרנות המזבח אשר לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל דם ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירים ממנו והקטיר המזבחה, ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת, כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם. והוציא את הפר אל מחוץ למחנה ושרף אותו, כאשר שרף את הפר הראשון חטאת הקהל הוא, אשר נשיא יחטא, ועשה אחת מכל מצוות אדוני אלוהיו אשר לא תעשנה בשגגה ואשם, או הודע אליו חטאתו אשר חטא בה, והביא את קורבנו שעיר עזים זכר תמים, ושמח ידו על ראש השעיר, ושחט אותו במקום אשר ישחד את העולה לפני אדוני חטאת הוא, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת דמו ישפוך אל יסוד מזבח העולה, ואת כל חלבו יקטיר המזבחה כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו. ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ בעשותה אחת ממצוות אדוני אשר לא תעשנה ואשם, או הודע אליו חטאתו אשר חטא, והביא קורבנו שעירת עזים תמימה נקבה על חטאתו אשר חטא, ושמח את ידו על ראש החטאת, ושחט את החטאת במקום העולה, ולקח הכהן מדמה באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר, כאשר הוסר חלב מעל זבח השלמים, והקטיר הכהן המזבחה לריח ניחוח לאדוני, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. ואם כבש יביא קורבנו לחטאת, נקבה תמימה יביאנה, ושמח את ידו על ראש החטאת, ושחט אותה לחטאת במקום אשר ישחט את העולה, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר, כאשר יוסר חלב הכסף מזבח השלמים, והקטיר הכהן אותם המזבח על אישי אדוני, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא ונסלח לו. דרך ה. ונפש כי תחטא ושמעה כל אלה, והוא עד או ראה או ידע אם לא יגיד ונשא עוונו, או נפש אשר תיגע בכל דבר תמא, או בנבלת חיה תמאה, או בנבלת בהמה תמאה, או בנבלת שרץ תמא, ונעלם ממנו והוא תמא ואשם, או כי ייגע בטומאת אדם,
לכל טומאתו אשר יטמא בה, ונעלם ממנו והוא ידע באשם. או נפש כתשבע, לבטא בשפתיים להרע או להטיב, לכל אשר יבטא האדם בשבועה, ונעלם ממנו, והוא ידע באשם לאחת מאלה. והיה, כי יהיה שם לאחת מאלה, והתבדה אשר חטא עליה, והביא את אשמו לאדוני על חטאתו אשר חטא, נקבה מן הצאן כסבה או שעירת עזים לחטאת, וכיפר עליו הכהן מחטאתו. ואם לא תגיע ידו די שא, והביא את אשמו אשר חטא שתי תורים או שני בני יונה לאדוני, אחד לחטאת ואחד לעולה. והביא אותם אל הכהן, והקריב את אשר לחטאת ראשונה, ומלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל, והיזה מדם החטאת על קיר המזבח, והנשאר בדם יימצא אל יסוד המזבח חטאת הוא. ואם השני יעשה עולה כמשפט, וכיפר עליו הכהן מחטאתו אשר חטא ונסלח לו. ואם לא תשיג ידו לשתי תורים או לשני בני יונה, והביא את קורבנו אשר חטא עשירית האפה סולת לחטאת, לא ישים עליה שמן ולא ייתן עליה לבונה, כי חטאת היא. והביאה אל הכהן וקמץ הכהן ממנה מלוא קומצו את אסכרתה, והקטיר המזבח על אישי אדוני חטאת היא. וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא מאחת מאלה, ונסלח לו, והייתה לכהן כמנחה. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תמעול מעל, וחטאה בשגגה מקודשי אדוני, והביא את אשמו לאדוני, איל תמים מן הצאן, בערכך כסף שקלים, בשקל הקודש לאשם, ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו, ונתן אותו לכהן, והכהן יכפר עליו באל האשם ונסלח לו. ואם נפש כתחתה ועשתה אחת מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשנה, ולא ידע באשם, ונשא עוונו. והביא איל תמים מן הצאן בערכך לאשם אל הכהן, וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג, והוא לא ידע ונסלח לו. אשם הוא אשם אשם לאדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כי תחטא ומעלה מעל באדוני, וכי חש בעמיתו בפיקדון או בתשומת יד או בגזל, או עשק את עמיתו, או מצא אבדה וכיחש בה, ונשבע על שקר, על אחת מכל אשר יעשה האדם לחתו והנה. והיה, כי יחטא ואשם, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, או את האבדה אשר מצא, או מכל אשר ישבע עליו לשקר, ושילח אותו בראשו, וחמישיתיו יוסף עליו, לאשר הוא לא ייתננו ביום אשמתו. ואת אשמו יביא לאדוני, איל תמים מן הצאן, בערכך לאשם אל הכהן. וכיפר עליו הכהן לפני אדוני, ונסלח לו על אחת מכל אשר יעשה לאשמה בה. פרשת צו, ספר ויקרא, פרק ו. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. ולבש הכהן מידו וד ומכנסי וד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה,
אל מקום טהור. והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר, וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. וזאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח. והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשמנה, ואת כל הלבונה אשר על המנחה, והקטיר המזבח ריח ניחוח אזכרתה לאדוני. והנותרת ממנה יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש, בחצר אוהל מועד יאכלוה. לא תאפה חמץ, חלקם נתתי אותה מאישי, קודש קדשים היא כחטאת וכאשם. כל זכר בבני אהרון יאכלנה, חוק עולם לדורותיכם מאישי אדוני, כל אשר ייגע בהם יקדש. וידבר אדוני אל משה לאמור, זה קורבן אהרון ובניו אשר יקריבו לאדוני ביום המשח אותו, עשירית האפה סולת מנחה תמיד, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. על מחבת בשמן תעשה, מורבכת תביאנה, תופיני מנחת פיתים, תקריב ריח ניחוח לאדוני. והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותה, חוק עולם לאדוני כליל תוקטר. וכל מנחת כהן כליל תהיה, לא תאכל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, זאת תורת החטאת במקום אשר תשחט העולה, תשחט החטאת לפני אדוני, קודש קדשים היא, הכהן המחטא אותה יאכלנה, במקום קדוש תאכל בחצר אוהל מועד. כל אשר ייגע בבשרה יקדש, ואשר ייזה מדמה על הבגד, אשר ייזה עליה תכבס במקום קדוש. וכלי חרס אשר תבושל בו יישבר, ואם בכלי נחושת בושלה, ומורק ושותף במים. כל זכר בכהנים יאכל אותה, קודש קודשים היא. וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד, לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. פרק ז'. וזו תורת האשם, קודש קודשים הוא. במקום אשר ישחטו את העולה, ישחטו את האשם, ואת דמו יזרוק על המזבח סביב, ואת כל חלבו יקריב ממנו, את העלייה ואת החלב המכסה את הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת, על הכבד, על הכליות, יסירנה. והקטיר אותם הכהן המזבחה, אישי לאדוני אשם הוא. כל זכר בכהנים יאכלנו, במקום קדוש יאכל, קודש קודשים הוא. כחטאת כאשם, תורה אחת להם, הכהן אשר יכפר בו, לא יהיה. והכהן המקריב את עולת איש, עור העולה אשר הקריב, לכהן לא יהיה. וכל מנחה אשר תאפה בתנור, וכל נעשה במרחשת, ועל מחבת לכהן המקריב אותה לא תהיה. וכל מנחה ולולה ושמן וחרבה, לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו. וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב לאדוני. אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, וסולת מורבכת חלות בלולות בשמן. על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו, על זבח תודת שלמיו, ויקריב ממנו אחד מכל קורבן, תרומה לאדוני, לכהן הזורק, את דם השלמים לא יהיה. ובשר זבח תודעת שלמיו,
ביום קורבנו יאכל, לא יניח ממנו עד בוקר, ואם נדר או נדבה זבח קורבנו, ביום הקריבו את זבחו יאכל, וממוחרת והנותר ממנו יאכל, והנותר מבשר הזבח, ביום השלישי באש יישרף. ואם האכול יאכל מבשר זבח של עמיו, ביום השלישי לא ירצה המקריב אותו, לא יחשב לו פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו עוונה תישא. והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל, באש יישרף. והבשר כל טהור יאכל בשר. והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לאדוני, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. ונפש כי תיגע בכל טמא, בטומאת אדם או בבהמת טמאה, או בכל שקץ טמא, ואכל מבשר זבח השלמים אשר לאדוני, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור, כל חלב שור וכסף ועז לא תאכלו, וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה, ואכול לא תאכלוהו. כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקרים ממנה אישה לאדוני, ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה, וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה. כל נפש אשר תאכל כל דם, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, המקריב את זבח של עמיו לאדוני, יביא את קורבנו לאדוני מזבח של עמיו, ידיו תביאנה את אישי אדוני, את החלב על החזה יביאנו, את החזה להניף אותו תנופה לפני אדוני. והקטיר הכהן את החלב המזבחה, והיה החזה לאהרון ולבניו, ואת שוק הימין תיתנו תרומה לכהן מזבחי שלמכם. המקריב את דם השלמים ואת החלב מבני אהרון, לא תהיה שוק הימין למנה, כי את חזה התנופה ואת שוק התרומה לקחתם את בני ישראל מזבחי שלמהם, ואתן אותם לאהרון הכהן ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל. זאת משחת אהרון ומשחת בניו, מאישי אדוני ביום הקריב אותם לכהן לאדוני, אשר ציווה אדוני לתת להם ביום מושכו אותם, מאת בני ישראל חוקת עולם לדורותם. זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם, ולמילואים ולזבח השלמים, אשר ציווה אדוני את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבניהם לאדוני במדבר סיני. פרק ח'. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו, ואת הבגדים ואת שמן המשחה, ואת פר החטאת ואת שני האלים ואת סל המצות, ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותקהל העדה אל פתח אוהל מועד. ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים, וייתן עליו את הכותונת, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, וייתן עליו את האפוד, ויחגור אותו בחשב האפוד, ויאפוד לו בו. וישם עליו את החושן, וייתן אל החושן את האורים ואת התומים. וישם את המצנפת על ראשו, וישם על המצנפת אל מול פניו, את ציץ הזהב נזר הקודש, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה את שמן המשחה, וימשח את המשכן ואת כל אשר בו, ויקדש אותם. ויז ממנו על המזבח שבע פעמים, וימשח את המזבח ואת כל כליו, ואת הכיור ואת קנו לקדשם.
וייצוק משמן המשחה על ראש אהרון, וימשח אותו לקדשו. ויקרב משה את בני אהרון, וילבישם כותונות, ויחגור אותם אבנת, ויחבוש להם מגבעות, כאשר ציווה אדוני את משה. ויגש את פר החטאת, ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פר החטאת. וישחט ויקח משה את הדם, וייתן על קרנות המזבח סביב באצבעו, ויחטא את המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח, ויקדשהו לכפר עליו. ויקח את כל החלב אשר על הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת חלביהן, ויקטר משה המזבחה, ואת הפר, ואת עורו, ואת בשרו, ואת פרשו, שרף באש מחוץ למחנה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את אל העולה, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל. וישחט ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב, ואת האיל ניתח לנתחיו, ויקטר משה את הראש, ואת הנתחים, ואת הפדר, ואת הקרב ואת הקרעיים רחץ במים, ויקטר משה את כל האיל המזבחה, עולהו לריח ניחוח, אישהו לאדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את האיל השני אל המילואים, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל. וישחט ויקח משה מדמו, וייתן על תנוך אוזן אהרון הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ויקרב את בני אהרון, וייתן משה מן הדם על תנוך אוזנם הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגלם הימנית, ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב. ויקח את החלב ואת עלייה ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת יותרת הכבד, ואת שתי הכליות, ואת חלביהן, ואת שוק הימין. ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח חלת מצה אחת, וחלת לחם שמן אחת, ורקיק אחד, וישם על החלבים ועל שוק הימין. וייתן את הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, וינף אותם תנופה לפני אדוני. ויקח משה אותם מעל כפיהם, ויקטר המזבחה על העולה. מילואים הם לריח ניחוח, אישהו לאדוני. ויקח משה את החזה, ויניפהו תנופה לפני אדוני, מאל המילואים למשה היה למנה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה משמן המשחה ומן הדם אשר על המזבח, ויז על אהרון, על בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, ויקדש את אהרון את בגדיו ואת בניו ואת בגדי בניו איתו. ויאמר משה אל אהרון ואל בניו, בשלו את הבשר פתח אוהל מועד, ושם תאכלו אותו ואת הלחם אשר בסל המילואים, כאשר ציוויתי לאמור אהרון ובניו יאכלוהו, והנותר בבשר ובלחם באש תשרופו. ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, עד יום מלאת ימי מילואיכם, כי שבעת ימים ימלא את ידיכם. כאשר עשה ביום הזה, ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים, ושמרתם את משמרת אדוני ולא תמותו, כי כן צוויתי. ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה אדוני ביד משה. פרשת שמיני, ספר ויקרא, פרק ט'. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת ואיל לעולה תמימים, והקרב לפני אדוני. ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת ועגל וחבש בני שנה תמימים לעולה, ושור ואיל לשלמים לסבוח לפני אדוני,
ומנחה בלולה ושמן, כי היום אדוני נראה עליכם. ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, ויראה עליכם כבוד אדוני. ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם וכפר בעדם, כאשר ציווה אדוני. ויקרב אהרון אל המזבח, וישחט את עגל החטאת אשר לו, ויקריבו בני אהרון את הדם אליו, ויטבול אצבעו בדם, וייתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח. ואת החלב, ואת הכליות, ואת היותרת, מן הכבד, מן החטאת, הקטיר המזבחה, כאשר ציווה אדוני את משה. ואת הבשר ואת העור שרף באש, מחוץ למחנה. וישחט את העולה, וימציאו בני אהרון אליו את הדם, ויזרקהו על המזבח סביב. ואת העולה המציאו אליו, לנתחיה ואת הראש, ויקטר על המזבח. וירחץ את הקרב ואת הקרעיים, ויקטר על העולה המזבחה. ויקרב את קורבן העם, ויקח את שעיר החטאת אשר לעם, וישחטהו, ויחטאהו כראשון. ויקרב את העולה, ויעשה כמשפט. ויקרב את המנחה, וימלא כפו ממנה, ויקטר על המזבח מלבד עולת הבוקר. וישחט את השור ואת האיל, זבח השלמים אשר לעם, וימציאו בני אהרון את הדם אליו, ויזרקהו על המזבח סביב. ואת החלבים מן השור, ומן האיל, האליה והמכסה והכליות, ויותרת הכבד. וישימו את החלבים על היחזות, ויקטר החלבים המזבחה. ואת היחזות, ואת שוק הימין הניף אהרון תנופה לפני אדוני, כאשר ציווה משה. וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד אדוני אל כל העם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, וירא כל העם וירונו, ויפלו על פניהם. פרק י. ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה כתורת, ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל אותם, וימותו לפני אדוני. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר אדוני לאמור, בקרובי אקדש, ועל פני כל העם אכבד, וידום אהרון. ויקרא משה אל מישאל ואל אל צפן בני עוזיאל דוד אהרון, ויאמר עליהם, קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה. ויקרבו ויסאו בחוטונותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה. ויאמר משה אל אהרון ולעזר לאיתמר בניו, ראשיכם אל תפרעו, וגדיכם לא תפרומו ולא תמותו, ועל כל העדה יקצוף, ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף אדוני, ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו, כי שמן משחת אדוני עליכם, ויעשו כדבר משה. וידבר אדוני אל אהרון לאמור, יין ושיכר אל תשת, אתה ובניך איתך, בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם. ולהבדיל בין הקודש ובין החול, ובין הטמא ובין הטהור, ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר אדוני עליהם ביד משה.
וידבר משה אל אהרון ואל אלעזר ואל איתמר בניו הנותרים, קחו את המנחה הנותרת מאישי אדוני, ואיכלוה מצות אצל המזבח, כי קודש קודשים היא, ואכלתם אותה במקום קדוש, כחוקך וחוק בניך היא, מאישי אדוני, ככן צוויתי. ואת חזה התנופה, ואת שוק התרומה תאכלו במקום טהור, אתה ובניך ובנותיך איתך, כחוקך וחוק בניך ניתנו מזבחי שלמי בני ישראל. שוק התרומה וחזה התנופה על אישי החלבים יביאו להניף תנופה לפני אדוני, והיה לך ולבניך איתך לחוק עולם כאשר ציווה אדוני. ואת שעיר החטאת דרוש דרש משה, והנה שורף, ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון הנותרים לאמור, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש, כי קודש קדשים היא, ואותה נתן לכם לשאת את עוון העדה, לכפר עליהם לפני אדוני. הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה, אכול תאכלו אותה בקודש כאשר ציוויתי. וידבר אהרון אל משה, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני אדוני, ותקרנה אותי כאלה, ואכלתי חטאת היום, הייטב בעיני אדוני, וישמע משה, וייטב בעיניו. פרק י' וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור עליהם, דברו אל בני ישראל לאמור, זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ, כל מפרסת פרסה ושוסעת שסע פרסות, מעלה גרה בבהמה אותה תאכלו. אך את זה לא תאכלו, ממעלה הגרה וממפריסי הפרסה את הגמל, כי מעלה גרה הוא ופרסה איננו מפריס תמהו לכם. ואת השפן, כי מעלה גרה הוא ופרסה לא יפריס, תמהו לכם. ואת הארנבת, כי מעלת גרה היא, ופרסה לא הפריסה, תמאה היא לכם. ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא, ושוסע שסע פרסה, והוא גרה לא יגר, תמהו לכם. מבשרם לא תאכלו, ובנבלתם לא תגעו, תמאים הם לכם. את זה תאכלו, מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת במים, בימים ובנחלים, אותם תאכלו. וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת בימים ובנחלים, מכל שרץ המים, מכל נפש החיה אשר במים, שקץ הם לכם. ושקץ יהיו לכם, מבשרם לא תאכלו, ואת נבלתם תשקצו. כל אשר אין לו סנפיר וקסקסת במים, שקצו לכם. ואת אלה תשקצו מן העוף, לא יאכלו שקץ הם. את הנשר, ואת הפרס, ואת האוזנידיה, ואת הדאה, ואת האיה למינה, את כל עורב למינו, ואת בת היענה, ואת התחמס, ואת השחף, ואת הנץ למינהו, ואת הכוס, ואת השלח, ואת הינשוף, ואת התנשמת, ואת הקעת, ואת הרחם, ואת החסידה, הענפה למינה, ואת הדוכיפת, ואת העטלף, כל שרץ העוף, ההולך על ארבע, שקץ הוא לכם. אך את זה תאכלו, מכל שרץ העוף, ההולך על ארבע, אשר לא חרעיים ממעל לרגליו, לנטר בהן על הארץ. את אלה מהם תאכלו, את הארבה למינו, ואת הסלעם למינהו, ואת החרגול למינהו, ואת החגב למינהו. וכל שרץ העוף אשר לו ארבע רגליים, שקץ הוא לכם. ולאלה תתמאו, כל הנוגע בנבלתם יתמע עד הערב, וכל הנושא מן נבלתם יכבס בגדיו, ותמא עד הערב. לכל הבהמה אשר היא מפרסת פרסה, ושסע איננה שוסעת, וגרה איננה מעלה, תמאים הם לכם, כל הנוגע בהם יטמע. וכל הולך על כפיו, בכל החיה ההולכת על ארבע, תמאים הם לכם,
כל הנוגע בנבלתם יטמע עד הערב, והנושא את נבלתם יכבס בגדיו וטמא עד הערב, טמאים המה לכם. וזה לכם הטמא, בשרץ השורץ על הארץ, החולת והעכבר והצב למיניהו, והאנקה והכוח והלטאה, והחומת והתנשמת. אלה הטמאים לכם בכל השרץ, כל הנוגע בהם במותם יטמע עד הערב, וכל אשר ייפול עליו מהם במותם יטמע מכל כלי עץ או בגד או עור או שק, כל כלי אשר יעשה מלאכה בהם במים יובא וטמא עד הערב וטהר. וכל כלי חרס אשר ייפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמע ואותו תשבורו. מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים יטמע, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמע, וכל אשר ייפול מן נבלתם עליו יטמע. תנור וחיריים יוטץ, טמאים הם וטמאים יהיו לכם. אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור, ונוגע בנבלתם יטמע. וכי ייפול מן נבלתם על כל זרע זרוע אשר יזרע טהור הוא. וכי יותן מים על זרע ונפל מן נבלתם עליו, תמהו לכם. וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה, הנוגע בנבלתה יטמע עד הערב. והאוכל מן נבלתה יכבס בגדיו ותמה עד הערב, והנושא את נבלתה יכבס בגדיו ותמה עד הערב. וכל השרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא ולא יאכל. כל הולך על גחון, וכל הולך על ארבע, על עד כל מרבה רגליים, לכל השרץ השורץ על הארץ, לא תאכלום, כי שקץ הם. אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם, ונטמאתם בם, כי אני אדוני אלוהיכם, והתקדשתם, והייתם קדושים, כי קדוש אני. ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, והייתם קדושים, כי קדוש אני. זאת תורת הבהמה והעוף לכל נפש החיה, הרומסת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ. להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת, ובין החיה אשר לא תאכל. פרשת תזריע, פרק י"ב. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי מן נידת דבותה תדמה. וביום השמיני ימול בשר עורלתו, ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל קודש לא תיגע, ואל המקדש לא תבוא עד מלאות ימי טהורה. ואם נקבה תלד, וטמאה שבועיים כנידתה, ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה. ובמלאת ימי טהורה, לבן או לבת, תביא כבש בין שנתו לעולה, ובין יונה או תור לחטאת, אל פתח אוהל מועד אל הכהן. והקריבו לפני אדוני וכיפר עליה, וטהרה ממקור דמיה, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. ואם לא תמצא ידה די שא, ולקחה שתי תורים או שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה הכהן וטהרה. פרק י"ג. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, אדם כי יהיה ועור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה ועור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים, וראה הכהן את הנגע בעור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מעור בשרו, נגע צרעת הוא, וראהו הכהן וטימא אותו. ואם בהרת לבנה היא בעור בשרו, ועמוק אין מראה מן העור, ושערה לא הפך לבן,
והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים. וראהו הכהן ביום השביעי, והנה הנגע עמד בעיניו, לא פסה הנגע בעור, והסגירו הכהן שבעת ימים שנית. וראה הכהן אותו ביום השביעי שנית, והנה כהה הנגע, ולא פסה הנגע בעור, ותיהרו הכהן מספחת היא, וכיבס בגדיו, וטהר. ואם פסות תפסה המספחת בעור, אחרי הרע אותו אל הכהן לטהרתו, ונראה שנית אל הכהן, וראה הכהן, והנה פסתה המספחת בעור, וטמאו הכהן צרעת היא. נגע צרעת כי תהיה באדם, והובא אל הכהן, וראה הכהן, והנה שאת לבנה בעור, והיא הפכה שיער לבן, ומחיית בשר חי בשאת, צרעת נושנת היא בעור בשרו, וטמאו הכהן, לא יסגירנו כי טמאו. ואם פרוח תפרח הצרעת בעור, וכיסתה הצרעת את כל עור הנגע, מראשו ועד רגליו, לכל מראה עיני הכהן. וראה הכהן, והנה כיסתה הצרעת את כל בשרו, וטיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור הוא. וביום הראות בו בשר חי, יטמא. וראה הכהן את הבשר החי וטמאו, הבשר החי טמאו, צרעת הוא. אוך ישוב הבשר החי ונהפך ללבן, ובא אל הכהן, וראהו הכהן, והנה נהפך הנגע ללבן, וטיהר הכהן את הנגע, טהור הוא. ובשר כי יהיה בו בעורו שחין, ונרפא, והיה במקום השחין שאת לבנה, או בהרת לבנה, אדם דמת, ונראה אל הכהן. וראה הכהן, והנה מראה שפל מן העור, ושערה הפך לבן, וטמאו הכהן נגד צרעת היא, בשחין פרחה. ואם יראנה הכהן, והנה אין בה שיער לבן, ושפלה איננה מן העור, והיא חיה, והסגירו הכהן שבעת ימים. ואם פסו תפסה בעור, וטמא הכהן אותו נגע היא, ואם תחתיה תעמוד, הבהרת לא פסתה, צרבת השחין היא, וטהרו הכהן. או בשר כי יהיה בעורו, מכבד אש, והייתה מחיית המכבה, בהרת לבנה, אדם דמת או לבנה. וראה אותה הכהן, והנה נהפך שיער לבן בבהרת, ומראה העמוק מן העור, צרעת היא, במכבה פרחה, וטמא אותו הכהן, נגע צרעת היא. ואם יראנה הכהן, והנה אין בבהרת שיער לבן, ושפלה איננה מן העור, והיא חיה, והסגירו הכהן שבעת ימים. וראהו הכהן ביום השביעי, אם פסו תפסה בעור, וטמא הכהן אותו, נגע צרעת היא. ואם תחתיה תעמוד הבהרת, לא פסתה בעור והיקהה, שאת המכבה היא, וטהרו הכהן, כי צרבת המכבה היא. ואיש או אישה כי יבוא נגע בראשו, או בזקן, וראה הכהן את הנגע, והנה מראהו עמוק מן העור, ובו שיער צהוב דק, וטמא אותו הכהן, נתק הוא, צרעת הראש, או הזקן הוא. וכי יראה הכהן את נגע הנתק, והנה אין מראהו עמוק מן העור, ושיער שחור אין בו, והסגיר הכהן את נגע הנתק שבעת ימים. וראה הכהן את הנגע ביום השביעי, והנה לא פסה הנתק, ולא היה בו שיער צהוב, ומראה הנתק אין עמוק מן העור, והתגלח ואת הנתק לא יגלח. והסגיר הכהן את הנתק שבעת ימים שנית. וראה הכהן את הנתק ביום השביעי, והנה לא פסה הנתק בעור, ומראהו איננו עמוק מן העור, וטהר אותו הכהן, וכיבס בגדיו, וטהר. ואם פסו יפסה הנתק בעור, אחרי טהרתו, וראהו הכהן, והנה פסה הנתק בעור,
לא יבקר הכהן לשיער הצהוב, תמהו. ואם בעיניו עמד הנתק, ושיער שחור צמח בו, נרפא הנתק, טהור הוא וטהרו הכהן. ואיש או אישה כי יהיה בעור בשרם בהרות, בהרות לבנות, וראה הכהן והנה בעור בשרם בהרות כהות לבנות, בוהק הוא, פרח בעור, טהור הוא. ואיש כי ימרת ראשו, קרח הוא, טהור הוא. ואם מפאת פניו ימרת ראשו, גיבח הוא, טהור הוא. וכי יהיה בקרחת או בגבחת נגע לבן אדם דם, צרעת פורחת היא, בקרחתו או בגבחתו. וראה אותו הכהן, והנה שאת הנגע לבנה אדם דמת, בקרחתו ובגבחתו כמראה צרעת עור בשר. איש צרוע הוא תמהו, תמה יתמאנו הכהן, בראשו נגעו. והצרוע אשר בו הנגע, בגדיו יהיו פרומים, וראשו יהיה פרוע, ועל שפם יעתה, ותמה תמה יקרא. כל ימי אשר הנגע בו יתמה, תמהו. בדד ישב, מחוץ למחנה מושבו. והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, בבגד צמר או בבגד פשתים, או בשתי או בערב, לפשתים ולצמר, או בעור, או בכל מלאכת עור, והיה הנגע ירקרק או אדם דם, בבגד או בעור, או בשתי או בערב, או בכל כלי עור, נגע צרעת הוא, והוראה את הכהן. וראה הכהן את הנגע, והסגיר את הנגע שבעת ימים, וראה את הנגע ביום השביעי, כי פסה הנגע בבגד, או בשתי, או בערב, או בעור, לכל אשר יעשה העור למלאכה, צרעת ממארת הנגע, תמהו. ושרף את הבגד, או את השתי, או את הערב, בצמר, או בפשתים, או את כל כלי העור אשר יהיה בו הנגע, כי צרעת ממארת היא, באש תשרף. ואם יראה הכהן, והנה לא פסה הנגע, בבגד או בשתי או בערב או בכל כלי עור, וציווה הכהן וכיבסו את אשר בו הנגע, והסדירו שבעת ימים שנית. וראה הכהן אחרי הוקבס את הנגע, והנה לא הפך הנגע את עינו, והנגע לא פסה, תמהו, באש תשרפנו, בחטת היא, בקרחתו או בגבחתו. ואם ראה כהן והנה כהה הנגע, אחרי הוקבס אותו, וקרע אותו מן הבגד או מן העור, או מן השתי או מן הערב, ואם תראה עוד בבגד או בשתי או בערב, או בכל כלי עור, פורחת היא, באש תשרפנו את אשר בו הנגע. והבגד או השתי או הערב, או כל כלי העור אשר תכבס, ושר מהם הנגע, וכובס שנית וטהר. זאת תורת נגע הצרעת, בגד הצמר או הפשתים, או השתי או הערב, או כל כלי עור, לטהרו או לטמאו. פרשת מצורע, פרק י"ד. וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת יהיה תורת המצורע, ביום טהרתו והובא אל הכהן. ויצא הכהן מחוץ למחנה וראה הכהן, והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע. וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב. וציווה הכהן ושחט את הציפור האחד אל כלי חרס על מים חיים, את הציפור החיה ייקח אותה, ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב, וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים, והיזה על המטהר מן הצרעת שבע פעמים וטהרו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה, וכיבס המטהר את בגדיו וגילח את כל שערו, ורחץ במים וטהר, ואחר יבוא אל המחנה וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים. והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו,
את ראשו ואת זקנו, ואת גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדיו, ורחץ את בשרו במים וטהר. וביום השמיני ייקח שני כבשים תמימים, וכבשה אחת, בת שנתה תמימה, ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן, ולוג אחד שמן. והעמיד הכהן המטהר את האיש המטהר ואותם לפני אדוני פתח אוהל מועד. ולקח הכהן את הכבש האחד, והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן, והניף אותם תנופה לפני אדוני. ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת, ואת העולה במקום הקודש. כי כחטאת האשם הוא לכהן, קודש קודשים הוא, ולקח הכהן מדם האשם, ונתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, ולקח הכהן מלוג השמן, ויצק על כף הכהן השמאלית, וטבע לכהן את אצבעו הימנית, מן השמן אשר על כפו השמאלית, והיזה מן השמן באצבעו, שבע פעמים לפני אדוני. ומיתר השמן אשר על כפו ייתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, על דם האשם. והנותר בשמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני. ועשה הכהן את החטאת, וכיפר על המטהר מטומאתו, ואחר ישחט את העולה. והעלה הכהן את העולה ואת המנחה המזבחה, וכיפר עליו הכהן וטהר. ואם דל הוא ואין ידו משגת, ולקח כבש אחד אשם לתנופה לכפר עליו, ועיסרון סולת אחד בלול בשמן למנחה ולוג שמן, ושתי תורים או שני בני יונה אשר תשיג ידו, והיה אחד חטאת והאחד עולה. והביא אותם ביום השמיני לטהרתו אל הכהן אל פתח אוהל מועד לפני אדוני. ולקח הכהן את כבש האשם ואת לוג השמן, והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני. ושחד את כבש האשם, ולקח הכהן מדם האשם, ונתן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ומן השמן ייצוק הכהן על כף הכהן השמאלית, והיזה הכהן באצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית שבע פעמים לפני אדוני. ונתן הכהן מן השמן אשר על כפו על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, על מקום דם האשם. והנותר מן השמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר לכפר עליו לפני אדוני. ועשה את האחד מן התורים או מן בני היונה מאשר תשיג ידו, את אשר תשיג ידו את האחד חטאת ואת האחד עולה על המנחה, וכיפר הכהן על המטהר לפני אדוני. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. ובא אשר לו הבית, והגיד לכהן לאמור, כנגע נראה לי בבית. וציווה הכהן, ופינו את הבית בטרם יבוא הכהן לראות את הנגע, ולא יטמע כל אשר בבית, ואחר כן יבוא הכהן לראות את הבית. וראה את הנגע, והנה הנגע בקירות הבית, שכערורות ירקרקות או אדם דמות, ומראיהן שפל מן הקיר. ויצא הכהן מן הבית אל פתח הבית, והסגיר את הבית שבעת ימים. ושב הכהן ביום השביעי, וראה והנה פסה הנגע בקירות הבית, וציווה הכהן, וחילצו את האבנים אשר בהן הנגע, והשליחו את הן אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה, ואת הבית יקציע מבית סביב, ושפכו את העפר אשר הקצו אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה.
ולקחו אבנים אחרות, והביאו אל תחת האבנים, ועפר אחר ייקח ותח את הבית. ואם ישוב הנגע ופרח בבית, אחר חילץ את האבנים, ואחרי הקצות את הבית, ואחרי התוח, ובא הכהן וראה, והנה פסה הנגע בבית, צרעת ממארת היא בבית, תמהו. ונתץ את הבית, את אבניו ואת עציו, ואת כל עפר הבית, והוציא אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה, והבא אל הבית, כל ימי הסגיר אותו, יתמע עד הערב. והשוכב בבית יכבס את בגדיו, והאוכל בבית יכבס את בגדיו, ואם בו יבוא הכהן וראה, והנה לא פסה הנגע בבית, אחרי התוח את הבית, ותיהר הכהן את הבית, כי נרפא הנגע. ולקח לחטא את הבית שתי ציפורים, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב. ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, ולקח את עץ הארז ואת האזוב ואת שני התולעת ואת הציפור החיה, וטבל אותם בדם הציפור השחוטה ובמים החיים, והיזה אל הבית שבע פעמים, וחיטה את הבית בדם הציפור ובמים החיים ובציפור החיה ובעץ הארז ובאזוב ובשני התולעת. ושילח את הציפור החיה אל מחוץ לעיר אל פני השדה, וכיפר על הבית וטהר. זאת התורה לכל נגע הצרעת ולנתק, ולצרעת הבגד ולבית, ולשאת ולספחת ולבהרת, להורות ביום הטמא וביום הטהור, זאת תורת הצרעת. פרק ט"ו. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, דברו אל בני ישראל ואמרתם עליהם, איש איש כי יהיה זב מבשרו, זובו תמהו, וזאת תהיה טומאתו בזובו, רר בשרו את זובו, או החתים בשרו מזובו, טומאתו היא. כל המשכב אשר ישכב עליו, הזב יטמא, וכל הכלי אשר ישב עליו, יטמא. ואיש אשר ייגע במשכבו, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. והיושב על הכלי, אשר ישב עליו הזב, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. והנוגע בבשר הזב, יכבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכי ירוק הזב בטהור, וכיבס בגדיו, ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכל המרכב אשר ירכב עליו הזב יטמא, וכל הנוגע בכל אשר יהיה תחתיו יטמא עד הערב, והנושא אותם יכבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב. וכל אשר ייגע בו הזב וידיו לא שטף במים, וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב. וכלי חרס אשר ייגע בו הזב יישבר, וכל כלי עץ יישטף במים. וכי יטהר הזב מזובו, וספר לו שבעת ימים לטהרתו, וכיבס בגדיו ורחץ בשרו במים חיים, וטהר. וביום השמיני ייקח לו שתי תורים או שני בני יונה, ובא לפני אדוני אל פתח אוהל מועד, ונתנם אל הכהן. ועשה אותם הכהן אחד חטאת, והאחד עולה, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני מזובו. ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע, ורחץ במים את כל בשרו, וטמא עד הערב. וכל בגד וכל עור, אשר יהיה עליו שכבת זרע, וכובס במים, וטמא עד הערב. ואישה אשר ישכב איש אותה, שכבת זרע, ורחצו במים וטמאו עד הערב. ואישה כי תהיה זבה דם, יהיה זובה בבשרה, שבעת ימים תהיה ונדתה, וכל הנוגע בה יטמא עד הערב. וכל אשר תשכב עליו ונדתה יטמא, וכל אשר תשב עליו יטמא. וכל הנוגע במשכבה
יכבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. וכל הנוגע בכל כלי אשר תשב עליו, יכבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. ואם על המשכב הוא, או על הכלי אשר היא יושבת עליו ונוגעו בו, יטמא עד הערב. ואם שכוב ישכב איש אותה, ותהי נידתה עליו, וטמא שבעת ימים, וכל המשכב אשר ישכב עליו, יטמא. ואישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים, בלא עת נידתה, או כי תזוב על נידתה, כל ימי זוב טומאתה, כי מנידתה תהיה טמאה היא. כל המשכב אשר תשכב עליו, כל ימי זובה, כמשכב נידתה יהיה לה, וכל הכלי אשר תשב עליו, טמא יהיה כטומאת נידתה. וכל הנוגע בם יטמא, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב. ואם טהרה מזובה, וספרה לה שבעת ימים, ואחר תטהר. וביום השמיני תיקח לה שתי תורים, או שני בני יונה, והביאה אותם אל הכהן, אל פתח אוהל מועד. ועשה הכהן את האחד חטאת, ואת האחד עולה, וכיפר עליה הכהן לפני אדוני מזוב טומאתה. והזרתם את בני ישראל מטומאתם, ולא ימותו בטומאתם, בטמאם את משכני אשר בתוכם. זאת תורת הזב, ואשר תצא ממנו שכבת זרע לטומאה בה, והדבה בנידתה, והזב את זובו, לזכר ולנקבה, ולאיש אשר ישכב עם טמאה. פרשת אחרי מות, פרק ט"ז. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת, אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות. כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה. כתונת בת קודש ילבש, ומכנסי בד יהיו על בשרו, ובאבנת בד יחגור, ובמצנפת בד יצנוף, בגדי קודש הם, ורחץ במים את בשרו ולבשם. ומאת עדת בני ישראל ייקח שני שעירי עיזים לחטאת, ואיל אחד לעולה. ויקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ולקח את שני השעירים, והעמיד אותם לפני אדוני פתח אוהל מועד. ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני, וגורל אחד לעזאזל. ויקריב אהרון את השעיר, אשר עלה עליו הגורל לאדוני, ועשהו חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל, יועמד חי לפני אדוני לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדברה. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ושחט את פר החטאת אשר לו, ולקח מלוא המחתה גחלי אש, מעל המזבח מלפני אדוני, ומלוא חופניו כתורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת, ונתן את הכתורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הכתורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות, ולקח מדם הפר, והיזה ואצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו. ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל, ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, בבואו לכפר בקודש עצתו,
וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל, ויצא אל המזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר ונתן על קרנות המזבח סביב, והיזה עליו מן הדם באצבעו 7 פעמים, וטהרו וקידשו מטומאות בני ישראל, וכילה מכפר את הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח, והקריב את השעיר החי. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודע עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש עיתי המדברה, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. ובא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, והניחם שם, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, וכיפר בעדו ובעד העם. ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה, והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחריכן יבוא אל המחנה. ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש, יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו באש, את עורותם ואת בשרם ואת פרשם. והשורף אותם יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחריכן יבוא אל המחנה. והייתה לכם לחוקת עולם, בחודש השביעי ועשור לחודש, תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תטהרו. שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. וכיפר הכהן אשר ימשח אותו, ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו, ולבש את בגדי הבד בגדי הקודש, וכיפר את מקדש הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח יכפר, ועל הכהנים ועל כל העם הקהל יכפר. והייתה זאת לכם לחוקת עולם, לכפר על בני ישראל מכל חטאותם אחת בשנה, ויעש כאשר ציווה אדוני את משה. פרק י"ז. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או כסף או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר הם זובחים על פני השדה, והביאום לאדוני אל פתח אוהל מועד אל הכהן, וזבחו זבחי שלמים לאדוני אותם. וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני פתח אוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לאדוני. ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם. ועליהם תאמר, איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם, אשר יעלה עולה או זבח, ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות אותו לאדוני, ונכרת האיש ההוא מעמיו. ואיש איש מבית ישראל ומן הגר אגר בתוכם, אשר יאכל כל דם, ונתתי פני בנפש האוכלת את הדם, והכרתי אותה מקרב עמה. כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיו לכם על המזבח, לכפר על נפשותיכם, כי הדם
הוא בנפש יכפר. על כן אמרתי לבני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם, והגר הגר בתוככם לא יאכל דם. ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם, אשר יצאו צאת חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו וכיסהו בעפר. כי נפש כל בשר דמו ונפשו הוא, ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יכרת. וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה, באזרח ובגר, וכיבס בגדיו ורחץ במים, וטמא עד הערב וטהר. ואם לא יכבס, ובשרו לא ירחץ, ונשא עוונו. פרק י"ח. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. את משפטי תעשו, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא. ערוות אחותך, בת אביך או בת אמך, מולדת בית או מולדת חוץ, לא תגלה ערוותן. ערוות בת בנך ובת ביתך לא תגלה ערוותן, כי ערוותך אינה. ערוות בת אשת אביך, מולדת אביך, אחותך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אחות אביך לא תגלה, שאר אביך היא. ערוות אחות אמך לא תגלה, כי שאר אמך היא. ערוות אחי אביך לא תגלה, אל אשתו לא תקרב, דודתך היא. ערוות כלתך לא תגלה, אשת בנך היא, לא תגלה ערוותה. ערוות אשת אחיך לא תגלה, ערוות אחיך היא. ערוות אישה וביתה לא תגלה, את בת בנה ואל בת ביתה לא תיקח לגלות ערוותה, שערה הנה זימה היא. ואישה אל אחותה לא תיקח, לצרור לגלות ערוותה, עליה בחייה. ואל אישה בנידת טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה, ואל אשת עמיתך לא תיתן שכבתך לזרע לטומאה בה, ומזרעך לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה, תועבה היא. ובכל בהמה לא תיתן שכבתך לטומאה בה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה, תבל הוא. אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משלח מפניכם. ותטמא הארץ ואפקוד עוונה עליה, ותקי הארץ את יושביה. ושמרתם אתם את חוקותי ואת משפטי, ולא תעשו מכל התועבות האלה האזרח והגר הגר בתוככם. כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם. ותטמא הארץ, ולא תקי הארץ אתכם, בתמאכם אותה, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני אדוני אלוהיכם. פרשת קדושים, פרק י"ט. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו, את שבתותי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים, ואלוהי מסכה לא תעשו לכם, אני אדוני אלוהיכם.
וכי תזבחו זבח של עמים לאדוני, לרצונכם תזבחוהו. ביום זבחכם יאכל, וממוחרת, והנותר עד יום השלישי, באש יישרף. ואם האכול יאכל ביום השלישי, פיגול הוא לא ירצה. ואוכליו עוונו יישא, כי את קודש אדוני חילל, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תכלה פאת שדך לקצור, ולקט קצירך לא תלקט, וכרמך לא תעולל, ופרת כרמך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. לא תגנובו, ולא תכחשו, ולא תשקרו איש בעמיתו. ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך, אני אדוני. לא תעשוק את רעך ולא תגזול, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. לא תקלל חרש, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מאלוהיך, אני אדוני. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, אני אדוני. לא תשנא את אחיך בלבדך, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. את חוקותי תשמורו, בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. ואיש כי ישכב את אישה שכבת זרע, והיא שפחה נחרפת לאיש, והופדה לא נפדעת, או חופשה לא ניתן לה, ביקורת תהיה, לא יומתו כי לא חופשה. והביא את אשמו לאדוני אל פתח אוהל מועד אל אשם, וכיפר עליו הכהן באל האשם לפני אדוני, על חטאתו אשר חטא, ונסלח לו מחטאתו אשר חטא. וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני, ובשנה החמישית תאכלו את פריו, להוסיף לכם תבואתו, אני אדוני אלוהיכם. לא תאכלו על הדם, לא תנחשו ולא תעוננו, לא תקיפו פאת ראשכם, ולא תשחית את פאת זקנך. וסרט לנפש לא תיתנו בבשרכם, וכתובת קעקע לא תיתנו בכם, אני אדוני. אל תחלל את ביתך להזנותה, ולא תזנה הארץ ומלאה הארץ זימה. את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני אדוני. אל תפנו אל האובות ואל הידעונים, אל תבקשו לתום אהבהם, אני אדוני אלוהיכם. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך, אני אדוני. וכי יגור איתך גר בארציכם, לא תונו אותו, כאזרח מכם יהיה לכם, הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמסורה. מוזני צדק, אבני צדק, אפת צדק, והין צדק יהיה לכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי, ועשיתם אותם, אני אדוני. פרק כ. וידבר אדוני אל משה לאמור, ואל בני ישראל תאמר, איש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בישראל, אשר ייתן מזרעו למולך מות יומת, עם הארץ ירגמוהו ואוון. ואני אתן את פניי באיש ההוא, והכרתי אותו מקרב עמו, כי מזרעו נתן למולך,
למען תמא את מקדשי ולחלל את שם קודשי. ואם עליהם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא, בתיתו מזרעו למולך, לבלתי המית אותו, ושמתי אני את פניי באיש ההוא ובמשפחתו, והכרתי אותו ואת כל הזונים אחריו לזנות אחרי המולך מקרב עמם. והנפש אשר תפנה אל האובות ואל הידעונים לזנות אחריהם, ונתתי את פניי בנפש ההיא, והכרתי אותו מקרב עמו. והתקדישתם והייתם קדושים, כי אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני אדוני מקדישכם. כי איש איש אשר יקלל את אבי ואת אמו, מות יומת, אבי ואמו קלל, דמיו בו. ואיש אשר ינאף את אשת איש, אשר ינאף את אשת רעהו, מות יומת, הנואף והנואפת. ואיש אשר ישכב את אשת אביו, ערוות אביו גילה, מות יומתו שניהם, דמיהם בם. ואיש אשר ישכב את כלתו, מות יומתו שניהם, תבל עשו, דמיהם בם. ואיש אשר ישכב את זכר משכבי אישה, תועבה עשו שניהם, מות יומתו דמיהם בם. ואיש אשר ייקח את אישה ואת אמה, זימה היא, באש ישרפו אותו ואת הן, ולא תהיה זימה בתוככם. ואיש אשר ייתן שחובתו בבהמה, מות יומת, ואת הבהמה תהרוגו. ואישה אשר תקרב אל כל בהמה לרבעה אותה, והרקת את האישה ואת הבהמה, מות יומתו דמיהם בם. ואיש אשר ייקח את אחותו בת אביו או בת אמו, וראה את ערוותה, והיא תראה את ערוותו, חסד הוא, ונכרתו לעיני בני עמם, ערוות אחותו גילה, עוונו יישא. ואיש אשר ישכב את אישה דבה, וגילה את ערוותה את מקורה הערה, והיא גילתה את מקור דמיה, ונכרתו שניהם מקרב עמם. וערוות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, כי את שארו הערה עוונם יישאו. ואיש אשר ישכב את דודתו, ערוות דודו גילה, חטאם יישאו, ערירים ימותו. ואיש אשר ייקח את אשת אחיו, נידהי, ערוות אחיו גילה, ערירים יהיו. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי, ועשיתם אותם, ולא תקי אתכם הארץ, אשר אני מביא אתכם שמה לשבת בה. ולא תלכו בחוקות הגוי, אשר אני משלח מפניכם, כי את כל אלה עשו, ואקוץ בם, ואומר לכם, אתם תרשו את אדמתם, ואני אתננה לכם לרשת אותה, ארץ זבת חלב ודבש, אני אדוני אלוהיכם, אשר הבדלתי אתכם מן העמים. והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה, ובין העוף הטמא לטהור, ולא תשקצו את נפשותיכם בבהמה ובעוף ובכל אשר תרמוס האדמה, אשר הבדלתי לכם לטמא. והייתם לי קדושים, כי קדוש אני אדוני, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. ואיש או אישה, תהיה בהם אוב או ידעוני, מות יומתו, באבן ירגמו אותם, דמיהם בם. פרשת אמור, ספר ויקרא, פרק כף אלף. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יתמה בעמיו. כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לה יתמה. לא יתמה בעל בעמיו להיחלו, לא יקרחו קורחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא ישרטו שרטת. קדושים יהיו לאלוהם, ולא יחללו שם אלוהיהם, כי את אישי אדוני, לחם אלוהיהם הם מקריבים והיו קודש.
אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גירושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו, וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, כי קדוש אני מקדישכם. ובת איש כהן, כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, באש תשרף. והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידו ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום. ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יתמה, ומן המקדש לא יצא, ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני אדוני. והוא, אישה בבתוליה ייקח, אלמנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה, ולא יחלל זרעו בעמיו, כי אני אדוני מקדשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון לאמור, איש מזרעך לדורותם, אשר יבוא מום, לא יקרב להקריב לחם אלוהיו, כי כל איש אשר בו מום לא יקרב, איש עיוור או פיסח, או חרום או שרוע, או איש אשר יהיה בו שבר רגל, או שבר יד, או גיבן, או דק, או תבלול בעינו, או גרב, או ילפת, או מרוח אשך, כל איש אשר בו מום מזרע אהרון הכהן, לא ייגש להקריב את אישי אדוני, מום בו, את לחם אלוהיו לא ייגש להקריב. לחם אלוהיו מקודשי הקודשים ומן הקודשים יאכל. אך אל הפרוכת לא יבוא ואל המזבח לא ייגש כמום בו ולא יחלל את מקדשי כי אני אדוני מקדשם. וידבר משה אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל. פרק כף ב' וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו, וינזרו מקודשי בני ישראל, ולא יחללו את שם קודשי, אשר הם מקדישים לי, אני אדוני. אמור עליהם, לדורותיכם, כל איש אשר יקרב מכל זרעכם, אל הקודשים אשר יקדישו בני ישראל אדוני, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מלפני, אני אדוני. איש איש מזרע אהרון, והוא צרוע או זב, בקודשים לא יאכל על אשר יתהר, והנוגע בכל תמי נפש או איש אשר תצא ממנו שכבת זרע, או איש אשר ייגע בכל שרץ אשר יטמע לו, או באדם אשר יטמע לו לכל טומאתו. נפש אשר תיגע בו וטמאה עד הערב, ולא יאכל מן הקודשים, כי אם רחץ בשרו במים. ובא השמש וטהר, ואחר יאכל מן הקודשים, כי לחמו הוא. נבלה וטרפה לא יאכל, לטומאה בה אני אדוני. ושמרו את משמרתי, ולא יישאו עליו חטא, ומתו בו, כי יחללוהו, אני אדוני מקדשם. וכל זר לא יאכל קודש, תושב כהן ושכיר לא יאכל קודש, וכהן כי יקנה נפש קניין כספו, הוא יאכל בו, וליד ביתו הם יאכלו בלחמו. ובת כהן כי תהיה לאיש זר, היא בתרומת הקודשים לא תאכל. ובת כהן כי תהיה אלמנה וגרושה, וזרע אין לה, ושבה אל בית אביה כנעוריה, מלחם אביה תאכל, וכל זר לא יאכל בו. ואיש כי יאכל קודש בשגגה, ויסף חמישיתו עליו, ונתן לכהן את הקודש, ולא יחללו את קודשי בני ישראל, את אשר ירימו לאדוני. והסיעו אותם עוון אשמה, באוכלם את קודשיהם, כי אני אדוני מקדשם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, איש איש מבית ישראל ומן הגר בישראל, אשר יקריב קורבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם, אשר יקריבו לאדוני לעולה. לרצונכם תמים זכר, בבקר, בכסבים ובעזים,
כל אשר בו מום לא תקריבו, כי לא לרצון יהיה לכם. ואיש כי יקריב זבח של עמים לאדוני, לפלה נדר או לנדבה, בבקר או בצון, תמים יהיה לרצון, כל מום לא יהיה בו. עברת או שבור, או חרוץ, או יבלת, או גרב, או ילפת, לא תקריבו אלה לאדוני, ואישי לא תיתנו מהם על המזבח לאדוני. ושור ושה שרוע וקלות, נדבה תעשה אותו, ולנדר לא ירצה. ומעוך וחטות ונתוק וחרות, לא תקריבו לאדוני, ובארצכם לא תעשו. ומיד בנכר לא תקריבו את לחם אלוהיכם מכל אלה, כי מושחתם בהם מומבם לא ירצו לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, שור או כסף או עז כי יוולד, והיה שבעת ימים תחת אמו, ומיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישי לאדוני. ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, וכי תזבחו זבח תודה לאדוני, לרצונכם תזבחו. ביום ההוא יאכל, לא תותירו ממנו עד בוקר, אני אדוני. ושמרתם מצוותיי ועשיתם אותם, אני אדוני. ולא תחללו את שם קודשי, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני אדוני מקדישכם. המוציא אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני. פרק כף גימל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי אדוני אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדי. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש, כל מלאכה לא תעשו, שבת היא לאדוני בכל מושבותיכם. אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. בחודש הראשון ב-14 לחודש בין הערביים, פסח לאדוני, וב-15 יום לחודש הזה, חג המצות לאדוני, שבעת ימים מצות תאכלו. ביום הראשון מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. והקרבתם אישי לאדוני שבעת ימים, ביום השביעי מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קציריכם אל הכהן, והניף את העומר לפני אדוני לרצונכם, ממוחרת השבת, יניפנו הכהן. ועשיתם ביום הניפכם את העומר, כבש תמים בין שנתו לעולה לאדוני. ומנחתו שני עשרונים סולת בלולה ושמן, אישה לאדוני ריח ניחוח, ונזקו יין רביעית ההין. ולחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, עד הביאכם את קורבן אלוהיכם, חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. וספרתם לכם ממוחרת השבת, מיום הביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. עד ממוחרת השבת השביעית תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה לאדוני. ממושבותיכם תביאו לחם תנופה, שתיים שני עשרונים, סולת תהיינה. חמץ תאפנה, ביקורים לאדוני. והקרבתם על הלחם שבעת כבשים תמימים בני שנה, ופר בן בקר אחד ואלים שניים יהיו עולה לאדוני, ומנחתם ונזקיהם אישי ריח ניחוח לאדוני. ועשיתם שעיר עזים אחד לחטאת, ושני כבשים בני שנה לזבח של עמים. והניף הכהן אותם על לחם הביקורים, תנופה לפני אדוני, על שני כבשים, קודש יהיו לאדוני לכהן. וקראתם בעצם היום הזה, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, חוקת עולם בכל מושבותיכם לדורותיכם.
ובקוצריכם את קציר ארציכם, לא תכלה פאת שדך בקוצריך, ולקט קצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני אדוני אלוהיכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם אישה לאדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, אך בעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא, מקרא קודש יהיה לכם, ועיניתם את נפשותיכם, והקרבתם אישה לאדוני. וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני אדוני אלוהיכם. כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונחרטה מעמיה, וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה, והאבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. כל מלאכה לא תעשו חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. שבת שבתון הוא לכם, ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, ב15 יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות, שבעת ימים לאדוני, ביום הראשון מקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו. שבעת ימים תקריבו אישה לאדוני, ביום השמיני מקרא קודש יהיה לכם, והקרבתם אישה לאדוני, עצרת היא, כל מלאכת עבודה לא תעשו. אלה מועדי אדוני אשר תקראו אותם מקראי קודש, להקריב אישה לאדוני, עולה ומנחה, זבח ונסכים, דבר יום ביומו. מלבד שבתות אדוני, ומלבד מתנותיכם, ומלבד כל נדריכם, ומלבד כל נדבותיכם, אשר תיתנו לאדוני. אך ב15 יום לחודש השביעי, באוספכם את תבואת הארץ, תחוגו את חג אדוני שבעת ימים, ביום הראשון שבתון, וביום השמיני שבתון. ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים, וחגותם אותו חג לאדוני שבעת ימים בשנה, חוקת עולם לדורותיכם, בחודש השביעי תחוגו אותו. בסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציאי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. וידבר משה את מועדי אדוני אל בני ישראל. פרק כ"ד. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד, יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר, לפני אדוני תמיד, חוקת עולם לדורותיכם. על המנורה הטהורה יערוך את הנרות, לפני אדוני תמיד. ולקחת סולת ואפית אותה, 12 חלות ששני עשרונים יהיה החלה האחד. ושמת אותם 2 מערכות, 6 המערכת, על השולחן הטהור לפני אדוני, ונתת על המערכת לבונה זקה, והייתה ללחם לאסכרה אישה לאדוני. ביום השבת, ביום השבת יערכנו לפני אדוני תמיד מאת בני ישראל ברית עולם. והייתה לאהרון ולבניו, ואכלוהו במקום קדוש, כי קודש קדשים הוא לו מאישי אדוני חוק עולם. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, ויינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית
בת דברי למטה דן, ויניחוהו במשמר לפרוש להם על פי אדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה, ושמחו כל השומעים את ידיהם על ראשו, ורגמו אותו כל העדה. ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש איש, כי יקלל אלוהיו ונשא חטאו, ונוקב שם אדוני מות יומת, רגום ירגמו בו כל העדה, כגר, כאזרח, בנוקבו שם יומת. ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת, ומכה נפש בהמה ישלמנה, נפש תחת נפש, ואיש כי ייתן מום בעמיתו, כאשר עשה כן יעשה לו, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ייתן מום באדם, כן ינתן בו. ומכה והמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. משפט אחד יהיה לכם, כגר כאזרח יהיה, כי אני אדוני אלוהיכם. וידבר משה אל בני ישראל, ויוציאו את המקלל מחוץ למחנה, וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו כאשר ציווה אדוני את משה. פרשת בהר סיני, ספר ויקרא, פרק כ"ה. וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. את ספיח כצירך לא תקצור, ואת ענבי נזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולאמתך, ולסחירך ולתושבך הגרים עמך, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, תשע וארבעים שנה. והעברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם. וקידשתם את שנת החמישים שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש אל משפחתו תשובו. יובל היא שנת החמישים שנה תהיה לכם, לא תזרעו, ולא תקצרו את ספיחיה, ולא תבצרו את נזיריה. כי יובל היא, קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה. בשנת היובל הזאת, תשובו איש אל אחוזתו, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו. במספר שנים אחר היובל, תקנה מאת עמיתך במספר שני תבואות, ימכור לך. לפי רוב השנים תרבה מקנתו, ולפי מאות השנים תמעיט מקנתו, כי מספר תבואות הוא מוכר לך. ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך כי אני אדוני אלוהיכם. ועשיתם את חוקותי ואת משפטי תשמרו ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשה את התבואה לשלוש השנים. וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה ישן, עד השנה התשעית, עד בו תבואתה תאכלו ישן. והארץ לא תמכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי, ובכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ. כי ימוך אחיך, ומחר מאחוזתו,
ובא גואלו הקרוב אליו, וגאל את ממכר אחיו, ואיש כי לא יהיה לו גואל, והשיגה ידו, ומצא כדי גאולתו, וחישב את שני ממכרו, והשיב את העודף לאיש אשר מכר לו, ושב לאחוזתו. ואם לא מצאה ידו די השיב לו, והיה ממכרו ביד הקונה אותו עד שנת היובל, ויצא ביובל ושב לאחוזתו. ואיש כי ימכור בית מושב עיר חומה, והייתה גאולתו עד תום שנת ממכרו, ימים תהיה גאולתו. ואם לא יגאל עד מלאת לו שנה תמימה, וקם הבית אשר בעיר, אשר לא חומה לצמיתות, לקונה אותו לדורותיו, לא יצא ביובל. ובתי החצרים אשר אין להם חומה סביב, על שדה הארץ יחשב, גאולה תהיה לו, וביובל יצא. וערי הלוויים, בתי ערי אחוזתם, גאולת עולם תהיה ללוויים. ואשר יגאל מן הלוויים, ויצא ממכר בית ועיר אחוזתו ביובל, כי בתי ערי הלוויים היא אחוזתם בתוך בני ישראל. ושדה מגרש עריהם לא ימכר, כי אחוזת עולם הוא לכם. וכי ימוך אחיך ומת ידו עמך, וחזקת בו גר ותושב וחי עמך, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוהיך, וחי אחיך עמך. את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכליך. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. וכי ימוך אחיך עמך, ונמכר לך, לא תעבוד בו עבודת עבד. כשכיר כתושב יהיה עמך, עד שנת היובל יעבוד עמך. ויצא מעמך הוא ובניו עמו, ושב אל משפחתו ואל אחוזת אבותיו ישוב. כי עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד, לא תרדבו בפרך, ויראת מאלוהיך. ועבדך ואמתך אשר יהיו לך, מאת הגויים אשר סביבותיכם, מהם תקנו עבד ואמה. וגם מבני התושבים הגרים עמכם, מהם תקנו, וממשפחתם אשר עמכם, אשר הולידו בארצכם, והיו לכם לאחוזה. והתנחלתם אותם לבניכם, אחריכם לרשת אחוזה, לעולם בהם תעבודו, ובאחיכם בני ישראל, איש באחיו, לא תרדבו בפרך. וכי תשיג יד גר ותושב עמך, ומח אחיך עמו, ונמכר לגר תושב עמך, או לעקר משפחת גר, אחרי נמכר גאולה תהיה לו, אחד מאחיו יגאלנו. או דודו או בן דודו יגאלנו, או מי שאר בשרו ממשפחתו יגאלנו, או השיגה ידו ונגאל. וחישב עם קונהו משנת הימכרו לו עד שנת היובל, והיה כסף ממכרו במספר שנים, כי מסחיר יהיה עמו. אם עוד רבות בשנים, לפיהן ישיב גאולתו מכסף מקנתו, ואם מעט נשאר בשנים עד שנת היובל וחישב לו, כפי שניו ישיב את גאולתו. כי שכיר שנה בשנה יהיה עמו, לא ירדנו בפרך לעיניך. ואם לא יגאל באלה, ויצא בשנת היובל, הוא ובניו עמו. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. כ"ו, לא תעשו לכם אלילים, ופסל ומצבה לא תקימו לכם, ואבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה, כי אני אדוני אלוהיכם. את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני אדוני. פרשת בחוקותי, ספר ויקרא, פרק כ"ו, פסוק ג'.
אם בחוקותי תלכו, ואת מצוותי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, ושבתם לבטח בארצכם. ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב. ורדפו מכם 50,000, ומאה מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי עליכם, והפרתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי איתכם. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו. ונתתי משכני בתוככם, ולא תגעל נפשי אתכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מיות להם עבדים, ואשבור מוטות עוליכם, ואולך אתכם קוממיות. ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותי תמאסו, ואם את משפטי תגעל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותי, להפרכם את בריתי, אף אני אעשה זאת לכם, והפקדתי עליכם בהלה את השחפת ואת הקדחת, מחלות עיניים ומדיבות נפש, וזרעתם לריק זרעכם, ואכלוהו אויביכם. ונתתי פני בכם, וניגפתם לפני אויביכם, ורדו בכם שונאיכם, ונסתם ואין רודף אתכם. ואם עד אלה לא תשמעו לי, ויספתי ליסרה אתכם, שבע על חטותיכם, ושברתי את גאון עוזיכם, ונתתי את שמיכם כברזל, ואת ארציכם כנחושה, ותם לריק כוחכם, ולא תיתן ארציכם את יבולה, ועץ הארץ לא ייתן פריו. ואם תלכו עמי קרי, ולא תבואו לשמוע לי, ויספתי עליכם מכה שבע כחטותיכם, והשלחתי בכם את חיית השדה, ושיקלה אתכם, והכריתה את בהמתכם, והמעיתה אתכם, ונשמו דרככם. ואם באלה לא תבשרו לי, והלכתם עמי קרי, והלכתי אף אני עמכם בקרי, והכיתי אתכם גם אני שבע על חטותיכם. והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית, ונאספתם אל עריכם, ושילחתי דבר בתוככם, וניתתם ביד אויב. בשברי לכם מטה לחם, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד, והשיבו לחמכם במשקל, ואכלתם ולא תשבעו. ואם בזאת לא תשמעו לי, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי, ויסרתי אתכם אף אני שבע על חטותיכם, ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו, והשמתי את במותיכם, והכרתתי את חמניכם, ונתתי את פגריכם על פגרי גלוליכם, וגעלה נפשי אתכם, ונתתי את עריכם חורבה, והשימותי את מקדשיכם, ולא אריח בריח ניחוחכם. והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, ואתכם אזרי וגויים, והריקותי אחריכם חרב, והייתה ארציכם שממה, ועריכם יהיו חורבה. אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי השמה, ואתם בארץ אויביכם, אז תשבת הארץ, והרצת את שבתותיה. כל ימי השמה תשבות, את אשר לא שבתה בשבתותיכם בשבתיכם עליה, והנשארים בכם, והבאתי מורך בלבבם בארצות אויביהם, ורדף אותם כל עלי נידף, ונשאו מנוסת חרב, ונפלו ואין רודף,
וכשלו איש באחיו, כן מפני חרב ורודף עין, ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. ועבדתם בגויים, ואכלה אתכם ארץ אויביכם, והנשארים בכם יימקו בעוונם, בארצות אויביכם, ואף בעוונות אבותם, איתם יימקו. והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הלכו עמי בקרי. אף אני אלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם, או אז יכנע לבבם הערל, ואז ירצו את עוונם. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. והארץ תעזב מהם, ותירץ את שבתותיה, בה שמע מהם, והם ירצו את עוונם, יענו ויען, במשפטי מאסו, ואת חוקותי געלה נפשם. ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים, ולא געלתים לחלותם, להפר בריתי איתם, כי אני אדוני אלוהיהם. וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים, אני אדוני. אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן אדוני בינו ובין בני ישראל בהר סיני ביד משה. פרק כ"ז. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש כי יפלי נדר, בערכך נפשות לאדוני, והיה ערכך הזכר מבין 20 שנה ועד בין 60 שנה, והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש, ואם נקבה היא, והיה ערכך 30 שקל, ואם מבין 5 שנים ועד בין 20 שנה, והיה ערכך הזכר 20 שקלים, ולנקבה 10 שקלים. ואם מבין חודש ועד בין 5 שנים, והיה ערכך הזכר 5 שקלים כסף, ולנקבה ערכך 3 שקלים כסף. ואם מבין 60 שנה ומעלה, אם זכר, והיה ערכך 15 שקל, ולנקבה 10 שקלים. ואם מח הוא מערכך, והעמידו לפני הכהן, והעריך אותו הכהן, על פי אשר תשיג יד הנודר, יעריכנו הכהן. ואם בהמה אשר יקריבו ממנה קורבן לאדוני, כל אשר ייתן ממנו לאדוני יהיה קודש. לא יחליפנו ולא ימיר אותו טוב ברע או רע בטוב. ואם המר ימיר בהמה בבהמה, והיה הוא תמורתו, יהיה קודש. ואם כל בהמה טמאה, אשר לא יקריבו ממנה קורבן לאדוני, והעמיד את הבהמה לפני הכהן, והעריך הכהן אותה בין טוב ובין רע, כערכך הכהן כן יהיה. ואם גאול יגאלנה, ויסף חמישיתו על ערכך, ואיש כי יקדיש את ביתו קודש לאדוני, והעריכו הכהן בין טוב ובין רע, כאשר יעריך אותו הכהן כן יקום. ואם המקדיש יגאל את ביתו, ויסף 50 כסף ערכך עליו והיה לו. ואם משדה אחוזתו יקדיש איש לאדוני, והיה ערכך לפי זרעו, זרע חומר שעורים ב50 שקל כסף. אם משנת היובל יקדיש שדהו, כערכך יקום. ואם אחר היובל יקדיש שדהו, וחישב לו הכהן את הכסף על פי השנים הנותרות עד שנת היובל ונגרע מערכך. ואם גאול יגאל את השדה המקדיש אותו, ויסף 50 כסף ערכך עליו וקם לו. ואם לא יגאל את השדה, ואם מכר את השדה לאיש אחר, לא יגאל עוד. והיה השדה בצאתו ויובל קודש לאדוני כשדה החרם, לכהן תהיה אחוזתו. ואם את שדה מקנתו, אשר לא משדה אחוזתו, יקדיש לאדוני.
וחישב לו הכהן את מכסת הערכך עד שנת היובל, ונתן את הערכך ביום ההוא קודש לאדוני. בשנת היובל ישוב השדה, לאשר קנהו מאיתו, לאשר לו אחוזת הארץ. וכל ערכך יהיה בשקל הקודש, 20 גרה יהיה השקל. אך בכור אשר יבוקר לאדוני בבהמה, לא יקדיש איש אותו, אם שור, אם שה, לאדוני הוא. ואם בבהמה הטמאה, ופדה וערכך, ויסף חמישיתו עליו, ואם לא יגאל ונמכר בערכך. אך כל חרם אשר יחרים איש לאדוני, מכל אשר לו, מאדם ובהמה ומשדה אחוזתו, לא יימכר ולא יגאל, כל חרם קודש קודשים הוא לאדוני. כל חרם אשר יוחרם מן האדם לא ייפדה, מות יומת. וכל מעשר הארץ, מזרע הארץ, מפרי העץ, לאדוני הוא קודש לאדוני. ואם גאול יגאל איש ממעשרו, חמישיתו יוסף עליו. וכל מעשר בקר וצון, כל אשר יעבור תחת השבט העשירי יהיה קודש לאדוני. לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו, ואם המר ימירנו, והיה הוא תמורתו, יהיה קודש, לא יגאל. אלה המצוות אשר ציווה אדוני את משה אל בני ישראל בהר סיני.